שלום לכל הצופות והצופים היקרים, משה דיאלקטיק ישראלי נמצא אתכם בעוד סרטון יומי. אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוצנו, וכמובן נמשיך לאחל הצלחה לכוחותינו, ושבו כל הבנות והבנים לגבולם, לחטופינו היקרים, שנמצא את כולם בחיים, בעזרת השם, וכמובן תלחומנו למשפחות השכולות האהובות. והיום אנחנו נחזור לקיה, קו נטוי הנדאי, יונדאי, קו נטוי ג'נסיס, אוקיי? זה הכל ביחד מתחת למטרה העצומה של יונדאי. ורק שתדעו, by the way, איך שאומרים בצרפתית, שיונדאי הגיע לנתח שוק של 10% ברכבים חשמליים בארצות הברית. עכשיו, זה נשמע הרבה, כי זה הרבה, טסלה בערך 50%, 10% וכל השאר, תקחו את כולם ביחד, ריביאן ולוסיד וג'י-אם ופורד ומי שאתם רוצים וניסן וכולם, זה כל השאר. אז הם באמת, למה? קודם כל כי הם טובים, וב' כי אין הרבה עצה בארצות הברית חוץ מטסלה ויונדאי ברמות טובות. אז יונדאי זה רכב מצוין, עשינו עליו סרטון, אני אשים לכם קישור על היונדאי איוניק 5N, הפרפורמנס שיוצא ב-2025 וכן הלאה וכן הלאה. anyway, אז היום נדבר על התוכנית הרב שנתית. תוכנית הרב שנתית של יונדאי, כפי שהיא התבטאה בוועידה שלהם, בכינוס המשקיעים האחרון שלהם, תן לכם כמה דברים מצוינים, וכמובן אני תמיד רוצה להודות לידידי אביב ששולח לי את כל החומר הזה. אז בואו נעבור על הנתונים, אני אתן לכם את הנתונים היבשים, ואחר כך אני אגיד כמה דברים, חלק מהם טובים וחלק מהם לא ממש. anyway, אז זה מה שיצא מהשיחת ועידה הזאת, הרחבת קווי הייצור, הדגמים. הם רוצים שיהיו להם יותר דגמים היברידיים משבעה דגמים עכשיו ל-14 דגמים. 14 דגמים, כולל ג'נסיס, שזה מצוין. זה ישמש מה שנקרא כגשר, מה שהם אומרים, להתחשמלות מלאה. קוראים לזה EREV, שיהיה דגם חדש, אוקיי? אז זה מה שנקרא Bridge Technology, יש לי הרבה מה להגיד על זה בסוף. עד 2030 הם רוצים בסך הכל 21 דגמים של EV, של אלקטריקה, זה חומרות חשמליות, מלאים בממש קו מלא וייצור מלא של 21 דגמים, אוקיי? עכשיו יש להם 3-4 דגמים בין שלושת הקוגלמרטים שלהם. גם טכנולוגיה חדשה וזולה של סוללות, פיתוח סוללות שנקרא NCM, זה פיתוח ניקל, קובלט ומנגניז. הם רוצים פיתוח של הסוללה הזאת, שהיא נותנת טווח מאוד מאוד ארוך, היא מאוד מאוד בטוחה ומאוד מאוד יעילה, אבל היא מאוד מאוד יקרה גם. אז הם רוצים משהו זול יותר מבחינת הזה. עכשיו, מוביליות, זה מאוד מרתק, ויש לי רעיון בשביל זה, גם בסוף, חכו לסוף, ייצור רכבים אוטונומיים. רכבים אוטונומיים, זה לא פעם ראשונה שדיברנו על זה, אבל רכבים אוטונומיים, מערכת בידור ברכב דור הבא, ושתהיה מערכת פתוחה, מה שנקרא. ב-2026 הם רוצים מה שנקרא HPVC, אוקיי? המצויד בארכיטקטורת מחשב רכב, ביצועים גבוהים של ה-SDV, שהוא נותן את החשיפת הרכב מבחינת הקצב שלו, אוקיי? זה ארכיטקטורת מחשב מתקדמת מאוד מאוד. גם כל מיני נושאים של אנרגיה, אני לא יודע אם זה ייצור סוללות נייחות, אני לא בטוח, אבל נראה. הם רוצים לייצר, listen to this, מיליון יחידות, סליחה, הם רוצים לייצר 5.5 מיליון יחידות לשנה, כלומר למסור 5.5 רכבים לשנה עד 2030, ומהם 2 מיליון רכבים חשמליים בשנה עד 2030. אז זה מאוד אמביציוזי מבחינתם. רק לסבר את אוזניכם, BYD מסרה בשנה שעברה 1.7 מיליון רכבים חשמליים טהורים, טסלה 1.82 מיליון, משהו כזה. אז 2 מיליון ב-2030, שזה מאוד מאוד... עכשיו, הרבה השקעה, מה שנקרא ב-R&D, Research and Development, שזה כמובן מחקר ופיתוח, השקעות עצומות, אני אתן לכם מספר בטריליונים, שזה לא יגיד לכם הרבה, 120.5 טריליון KRW, שזה המטבע הקוריאני, רק לסבר את אוזניכם, זה נקודה 0.0075 דולר איך קוראים לו, למטבע הקוריאני. זה גם הרבה כסף, זה כמעט 90 מיליארד דולר. זה המון המון כסף שהם הולכים להשקיע במחקר ופיתוח, בהוצאות הון, וגם בהשקעות אסטרטגיות למיניהם. עכשיו, הם רוצים להעלות את שולי הרווח שלהם, הרווח התפעולי, למעל 10%.
אגן, שוב לסבר את האוזן, רוב היצרנות של רכבים חשמליים מפסידים כסף, כולם, כמעט כולם. BYD שממומנת על ידי הממשל הסיני, נדמה לי של 2-3% רווח שולי, תפעולי. ולטסלה, ברבעון האחרון נדמה לי 17%, זה היה פעם 30%. אבל זה היה. Right? והרחבת מדיניות ההחזר לבעלי מניות, כלומר אלה שמשקיעים בהם, הם רוצים לתת דיבידנד שנתי כבר ב-2024. לי אין מניות, אני לא מחזיק שום מניה של יונדאי. ולהעלות את זה ב-2025 עד 2027. הם רוצים גם לתת קונספט חדש לבעלי המניות שהם רוצים לעשות מה שנקרא buyback, אוקיי? שהם קונים מחדש את המניות שלהם כדי להעלות את הערך. וכל מיני דיבידנדים רבעוניים וכן הלאה וכן הלאה בכל הנושא של... עכשיו בואו נגיד לכם, זה אלה העובדות, זה בקיצור, זה כתבה ענקית, אני פשוט תמצאתי את העיקרים. בואו נגיד לכם מה אני חושב על הנושא הזה. קודם כל, למה להכפיל פי 2 מ-7 ל-14 את כל הליינאפ של איך קוראים לו, של ההיברידים? למה? היברידי ופלאגין הייבריד, זה הייתה... מה שנקרא Bridge Technology, טכנולוגיית גשר, שמגשרת בין הדלקי לעתידי של החשמלי. אנחנו כבר עברנו את הגשר הזה, כל העולם כולו גשר צרים עוד, עברנו, לא צריך פחד. אוקיי? אז למה להכפיל את זה? עכשיו, מה הבעיה? לי היה הרכב פלאגין הייבריד שבי וולט 8 שנים, רכב מצוין. אבל זה מה שנקרא The Worst of Both World, הגרוע משני העולמות, לא הטוב משני העולמות, הגרוע. למה? כי זה גם מנוע חשמלי, גם סוללה, גם דלק, אז הקומפלקסיקה של זה, זה מאוד מאוד מסובך. תן לכם דוגמה, סתם דוגמה. לקראת סוף, לפני שמכרתי את השבי וולט, הייתה לו איזה נזילת שמן רצינית. עכשיו, אני אתן לכם סתם מחיר. לתקן את הנזילת שמן הזו, אם זה הרכב דלקי רגיל, $200. אני שילמתי 1,200, נדמה לי. פי כמה? פי 5? משהו כזה. פי 6? למה? כי הוא צריך לפרק את כל המנוע ולרדת לתקוח הקשקש בגלל כל המערכת המנועים והצולל. סיפור מהסרטים. אז בסדר, הבנו שזה היה מעבר, אבל כבר עברנו את הגשר הזה. אז זה רעיון גרוע. 2 מיליון מכוניות חשמליות בשנה עד 2080, זה מצוין. ו-21 דגמים חשמליים תאורים, זה מצוין. הייתי זורק את כל הנושא של ההיברידים לפח, ומתרכז רק ברכבים חשמליים, כי הרכבים החשמליים שלהם, האיוניק 5, האיוניק 6, הקיה EV9, הרכב הנמכר ברכב השנה ב-2023, כן, 2023. הם עושים עבודה פנטסטית יוצאת מן הכלל. אז קודם כל, אני שמח שיונדאי משקיעה בזה, אבל כמובן נקווה שכל הנושא הזה יתרכז יותר ברכבים חשמליים כדי להיפטר מהדלקים בכלל. עכשיו, הם לא הולכים להיפטר מהדלקים לגמרי. So, זה עוד משהו. Anyway, This is my take. מה אתם חושבים? תודה שצפיתם. תגיש בסרטון הבא.